פורים, המן גזר את הגזירות. אז מרדכי אסף 22 אלף תלמידים, ילדים. אסף אותם שיבואו ו... וכשהמן גזר את הגזירות, אז מרדכי קרע את בגדיו. ויזעק זעקה גדולה ומרה. אמר אחד המפרשים, מדוע עשה את זה מרדכי ברעש? המן רצה שישתקו, יש שקט עד, עד את גמל באדר. אבל מרדכי רצה לעורר את הדבר הזה, בסדר. אז עקב צעקה גדולה ומרה וקרע את בגדיו. אבל המן שמח, רואה מרדכי בוכה וקורע, הוא כבר על הסוס. אחרי זה, מרדכי הולך רואה ילד אחד, שלמד בבית ספר דתי, תלמוד תורה, שאל אותו, תגיד לי, היום למדת משהו? אומר, למדתי? מה למדת? באתי פסוק, אל תראה בפחד פתאום, שעד השעים כתבו. יחיד מרדכי, עם הבגד קרוע, שמח. שאל את השני, מה אתה אומר? למדת משהו? אומר, ודאי למדתי. עוצו עצה וצופר, דברו דברה בו ליקום, כעמנואל. מרדכי עוד יותר שמח. המן רואה, מתרגש, מה קרה לו? קורע את הבגדים שלו, בוכה, שמחתי, עכשיו הוא שמח? שאל את הילד השלישי, מה למדת היום? אז אמר לו, למדתי, אני עד זקנה וסבה, אני אשמול, אני עשיתי ואני אשא, אני אשמול ואמלט. אמר המן, מה? הילדים האלה כל כך משמחים את מרדכי, בהם אני אתחיל. בהם אני אתחיל. טוב, אז באו האימהות שלהם, של הילדים הקטנים, תאכלו, תשתו, לא, אנחנו לא אוכלים ושותים. עוד מעט ירגו אתכם, המן, לא ירגו אותנו. יושב מרדכי עם 22 אלף ילדים, שהיו כבר צריכים להרוג אותם, והתחילו לתקות ולהתפלל. אומר הקדוש ברוך הוא, מה כל הצון הזה שעולה באוזניי? אמר לו משה רבנו, ריבונו של עולם, זה לא צון, זה בניך, בני רחומך, הילדים בוכים. על מה בוכים? על הגזרות שעשה המן. הם בוכים? אני אבטל את הגזרות. אין גזרות. אין. גמרנו, בטל ובוטל. אז הילדים האלה אומרים להמן, אתה מתחיל איתנו? אנחנו לא מתחילים. אנחנו יש לנו כוח חזק להילחם נגד כל עמלקים שבכל דור ודור. אז הם מכים הילדים, אבל הילדים תרחמו על המן, תשאו אותו גם כן למחר בבוקר. לא תקו יותר מדי. לא תתנו פלינים. רק ככה הגבאי, רק דברים קטנטונים. או אם יש אקדח רק עושה רעש, ככה תעשו. אבל לא תעשו רעש יותר מדי. גם יש נשים בזקנים שלא יכולים לסבול את את האוויר של החומר נפט. אז אסור להזיק לאחרים, צריך מאוד מאוד להיזהר בדבר הזה. בן ישחי כותב, אומר, יש אחדים כשאומר המן, עושים ככה. אומר, חבל על הידיים שלך. למה שהידיים שלך יחבו? תקל ברגליים שלך בסנדלים. לא תפוס בסנדל בידך. כך אסור, אלא... עם נעלם יותר לבין, תקה, מחוז, מחז, זכר, עמלק, הוא היה אומר, הוא מכה את המן הראשון שבמגילה, ואת המן האחרון שבמגילה, וחסר את בני המן. הוא אומר, זה השאר, השאר אחרים מכים. והמן האחרון שבמגילה כתוב,
כי המן ולמדת הגגי צורר כל היהודים. שקרן, אומר מרדכי, לא השתחווה לי. אתה לא אכפת, מה יש לך ממרדכי? עזוב אותו. מרדכי לא השתחווה לי. מרדכי לא השתחווה לך? אז זה היה. איך אמר הכתוב, שאמרה אסתר, איש צר ואויב, המן, הרע הזה. בה הידיעה. אמרה, המן, רע מסורע, הרע, הרע, סירש הרע, וזה הזה. עד כדי כך שחזל אומרים, שאומר לך, ששאל אותה אחשוורוש, מי הוא זה? אז אתה רגיד לו, מה אתה שואל שאלו? אתה. בא מלאך, אמר לה, גברת, היא פוליטיקאית. אתה לחמי נגד שניים בבת אחת. דחף על את היד שלה, הצביע על, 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 על המן. אמר אחד עוד פירוש, צורר כל היהודים, המן מתחלה, המן ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין עמים, אומר, עכשיו, אחרי שעשה את הגזרות האלה, הוא צרר את כל היהודים, הביאו אותם להיות אחדות, ככה, ביחד, יקשורים ביחד, ראו את הצרה, התחילו להיות ביחד. המן, הגמרא אומרת, לית מן לדע להגיד ישנה בישה כהמן. היה יודע הלכות, והיה יודע איך לדבר. היה אומר אחשוורוש, אמר לו, ישנו עם אחד, אמר לו, אני פוחד מהאלוה שלהם. אמר לו, ישנו, חס וחלילה, זקן. אמר, יקבו רבנן. اما عام احد قام ربانين وشبيم اما لا نبحل ومدين ترى اما لا يخشنو من المتوات طب حق خمر لا تدعى ما تتهم شنوت ام يبول زبو بتوخ كوس شل ياين او كوس شل شخار از ام يتو زبو بيزركو طب يشو تا كوس אתה, אדוני המלך, אם תיגע בקוס הזה, אז קחו, שפחו את היין, והמחמרים, את הקוס ישברו גם כן. אתה יותר תמם בזבוב. בתחילה אמר לו, שלא שומרים תורה, ישנו מן המצוות. עכשיו אומר לו, כל כך, הרשעות שלו הייתה כזאת. אומרים, שהיה פעם מלך אחד בספרד, שבאו יהודים, באו גויים ואמרו לו למלך הזה, שרבי כמו וגברול הוא יהודי, אבל אם אתה תתן לו יין הוא לא ישתה. אתה תמה בשבילו. המלך מאוד כעס. מה נראה? אז התאספו כולם, הביאו יין לתת, המלך לקח כוס יין, חבוד! הוא לקח את זה, שם את זה על השולחן. אמר, תשתה, אמר, לא, אני לא שתה. אמר, תדע לך, אני אהרוג אותך. מהדין, מותר לו היה, אמר, לא, אני לא, בפרסיה, אני לא שתה. אמר, טוב, מוות. מוות מוות. אמר לו בתמור וגבירול, לפי החוקים כולם, אם אדם נידון למוות, מותר לו לבקש בקשה, רק לא יבקש שלא יהרגו אותו. אמר לו, מה אתה רוצה? אמר לו, אני רוצה שיבואו גיגית עם מים פושרים, ויבואו לי סבון ומגבת. מה לך? אני רוצה. הביאו. אמר, אדוני המלך, אני רוצה לחלות לך את הנעליים, לרחות לך את הרגליים. הנעליים של המלך היה מזיע היום. אמר, אתה משוגע? אמר, לא משוגע, אני מגיע לי, אתה הרוג אותי, לא מגיע לי. טוב, מוציא לו את הגרביים, איזה ריח,
הוא רוחץ לו את הרגליים בתוך המים הפושים עם סבון, לוקח את המים האלה, אומר, רגע, מותר לברך על זה שהכל יהיה בדברו? זה מאוס. איך אני אברך שהכל יהיה בדברו? אומר, מה אתה עושה? אמר, אתה לשתות? מה אתה שותה? אמר, אדוני המלך, יין, התורה אסרה עלינו לשתות. אבל את המים האלה, מה זה כתוב בתורה שאסור? רק דבקתי שקיצו, אני מסכים. אמר, ככה? יאללה, עזוב אותך. אם אתה כל כך כזה, עד כדי כך, אתה מכבד את המלך, רק הדת שלך אומרת, זה אחרת. אז המן אומר, הם לא דתיים. הם לא דתיים. רק בשבילך שאתה נגע, הם גם נהפכו לעושים עצמם דתיים. בדבר הזה כולו. פעם שאל מישהו, המן לא טיפש היה. אחשוורוש כתוב עליו, מן אמר אחד, מלך טיפש, מלך פיקח. אבל המן היה רשע, רשע פיקח היה. אתה רואה שהמצב שלך חמור. מה חמור? אתה יושב בלילה, הסכם, עושה הסכם עם אשתך, עם זרי שאוהביך. מה נעשה עם מרדכי מחר? אז מחליטים לקחת עת, לקחת את מרדכי, ירג אותו. אז אתה כבר נמצא במקום הכי גבוה עכשיו. מחר בבוקר בא המן, והמלך כל הלילה לא ישן, ואמר, מה קרה? מה קרה? מה היה? אמר, אתמול ביום היה סעודה אצל אסתר. אז אני יושב, וזה היה בפסח. היא לא יכולה להביא מצות. הביאו לחם. אז הביאו לחם, ואחר כך הביאו אוכל. לא הביאו בשר למהדרין. הביאו בשר טרף, חזיר. אז אומרת אסתר, אני לא כל כך מרגישה טוב. הקמה שלי לא בסדר. המן, המן, קח את המנה. אומר אחשוורוש, וואי, למה לא? תתני לי, למה דלת לא? יהיה לו שתי מנות. אומרת אסתר, כן, בעד שחגר בפורים ישלחו שתי מנות. ישלח מנות להם. מנות איש לרעהו שתי מנות. אני עשה ככה בצורה הזאת. אז חג שואלת אחשוורוש, נו מה למחר? יבוא המלך, למחר. למחר. שמה למחר? תגידי מה שאת רוצה. אומר דודי עליו השלום הרב רבי יהודה צדקה, ראש ישיבת פורת יוסף, באמת, צמתי שלושה ימים. צמו שלושה ימים. לא קרה שום דבר. אמרה כנראה שעדיין לא הגיע הזמן. נראה עד מחר. למחר חלה המהפך. המהפך חל שבלילה המלך חולם, ובא המן לבוקר על הסוח, אומר לו, אז אומר לו, אחשוורוש, את מי? אדם שחפת בו, מי? אז אומר לו, חשב על עצמו, אומר. ויאמר המן בלבו, למי יחפות המלך יותר ממני? להתחיל לבקש בקשות. פתאום אומר לו, דרך תעשה כן למרדכי. אומר, הרבה מרדכי יש. אומר, היהודי. אומר, הרבה מרדכי יהודי יש. אומר, יושב בשער המלך זה. אומר, זה אני פה בערב עשיתי הסכם עם האוהבים שלי להרוג אותו. עכשיו, מה קורה? אני היה לי שאלה, קושי על המן. למה לא יבד עצמו לדעת? יבד עצמו לדעת, גמרנו. די, מקרה כזה, המהפך מורדים אותו עד שעור תחתית. ולא רק זה, עוד איך אומר חזן אומרים, מעלה אותו על הסוס, אומר לו, מרדכי, אני אין לי כוח לעלות. אני מביא לו סולם. אומר לו, לא, אני לא יכול להרים מרגע על סולם. אין לי כוח, אני בתענית. מה אתה רוצה? אבל תשכב על הרצפה אתה, ואני אעלה עליך.
patate tremendo, cajate, como bueno estaremos ti. ואומרים אותו, פתאום מרדכי, תח, נותן לו מכה. מה אתה נותן מכה? בפועל אויבך, אל תשמח, הלמדן, האמן. אמר לו, לא, כתוב, אתה על במותם עוד דרוך. אדם האמן, בצב כזה ראה, יהיה בן עצמו לדעת. חזל אומרים, אצל הגויים יש חוק. היה פעם, גזרו את גזרות נגד עם ישראל, והיה אחד מן השרים, בא ושאל את רבן גמליאל, אמר, אדוני הרב, החוק אומר, אם אחד מהשרים מת, עד כל החוקים בטלים. אומרים, זה לא מזל טוב. אם אני אלך להרוג את עצמי, יהיה לי חלק לעולם הבא? אמר לו, כן. אז אותו הגמור, אותו השר, הרג. אמר המן, אם אני עכשיו אלך להרוג את עצמי, אז כל החוקים שאני חוקקתי, יבטלו אותם. הלא, ברגע שאני לא מוכן מסירות נפש, הוא מוכן להתבגש, להתבזות, חקר לעשות מה זה. אבל בסוף, הקדוש ברוך הוא יפך את הכל לטובתו של, של, של טובת עם ישראל. שאלו תלמידיו את רבי שמעון בר יוחאי, מפני מה התחייבו ישראל באותו דור כליה? אמר, אמרו אתם. אז אמרו, מפני שנהנו מסעדה של אחשוורוש, אמרו, מפני שהתחייבו לצלם. שואלים שאלה את רבי שמעון בר יוחאי, אז יענה להם. מה זה אמרו אתם? שואלים שאלה את הרב, ותגיד אתה. שמה שאני אשאל אותך? הוא אומר, אתם שואלים מדוע התחייבו כליה, משמע שעונש מגיע להם. אז אמרו, פשנינו מסעדה של אחשוורוש. מה הביאו בסעדה של אחשוורוש? חוץ מכבודכם, חוץ מכבוד המקום הקדוש הזה. חזיר! לב! לב! עליו מגיע מוות? לא מגיע מוות עליו. אז מה, מה, למה התחייבו? מה קרה? אלה חז"ל אומרים, וכלים מכלים שונים. החשברות עשה חשבון שעוד עם ישראל לא יגאל, והוציא כלי בית המקדש, ושם אותם על השולחן. כל כלי שבית המקדש היה מונח על השולחן, והיה כלי אחר, היה נופל. אתם רואים את חורבן בית המקדש על השולחן, ואתם עוד אוכלים? אתם עוד אוכלים? אתם עוד נהנים מהצעדה שלו? היה פעם אסיר ציון אחד, ששמו אותו בסיביר, בסיביר יש מדרגות של, של עונש, יש סיביר התחתונה, יש סיביר העיונה. אז הוא אומר, לא רוצה לאכול טרף, הוא לא רוצה לאכול. אז אני לא רוצה לאכול, אין לך כוח לעבוד, תעלה למעלה שם, כל בעיה לא ישיבון. אז הודיעו לי בזמנו, אמרתי לו, תגידו לו, שמותר לו לאכול את החזיר, מה שמביאים לו. רק לא ילקק את הצלחת. יצא מרוסיה, היה בא לשבת תשובה, הייתי דורש, התחלתי לדבר על תולעים, כמה אדם צריך זהר, עשו לאכול תולעים, וזה וזה, ואני רואה אותו, את הפרצוף של יהודי כזה, פרצוף כזה, בא ויושב כאן על הרצפה. אין לו מקום לשבת. הוא מסתכל עלי ככה, מכל הצדדים. המשכתי. גמרתי לדרוש, הלכתי הביתה, ליוו אותי, גם הוא מלווה אותי.
عدا مدرجات. أما ده ما ترسه. أمر أني رسل لرأت راف شمتر لأخول بصر حزير وعشان مدبر على تلعين. אז אתה היית לך היה מותר לאכול את הדבר הזה. עכשיו אסור לך לאכול תולעים. שם זה היה פיקוח נפש. אם לא היו מעמים אותו לציבור העליונה, ושם הכל בעיה לא יושבון. השנה יש לנו פורים המשולש בירושלים. השנה זה גם שמיטה וגם עוברת וגם משולש. הכל נכנס בה. ופורים המשולש לפעמים יהיה שנתיים, ארבע שנים, שש שנים, עשר שנים. זה לוקח לפי חשבונות. וכשחל פורים המשולש יחול ערב פסח בשבת. וערב פסח בשבת היה מקרה נדיר, אם היה עם ליל הזקן שאמר להם שמותר. למרות שערב פסח בשבת במדבר היה כבר ערב פסח בשבת. כתוב ביום הראשון, ראשון לנשיאים, היה ראשון, יום ראשון לחודש ניסן. אז אם רום ראשון חודש ניסן, אז ערב פסח בשבת. אבל אמרו טוב, במדבר זה שנה. אז פורים המשולש, הירושלמים בעיה להם. אלה שגרים מחוץ ירושלים בעיה להם. אז קודם כל, כלל, אם אתה רוצה להיות נייד בפורים, איך אמר פעם מישהו, אמר מקודם, היו עגלות. בפורים לא כולם היו נוסעים בעגלות. היום יש מוניות, יש רכבים, יש ניידות ממקום למקום. אתה חוצה כביש, שם דלת. פה תדואר. זה רק פה בארץ יש הדבר הזה כולו. פה בארץ וגם בשושן הבירה. בקבר של מודחה ועשר. אז הכלל הוא כזה. יש הרבה הרבה שיטות איך מתנהגים בפורים המשולש. אני כבר אומר את המסקנה, ואני באמת אחר כך אגיד את השיטות האחרות. משלשים. פורים משולש. ביום חמישי בלילה, במוצאי התענית, אז קוראים מגילה, לילה, וגם למחר, ביום שישי בבוקר, קוראים מגילה. וכיוון שעיניהם של עניים על המגילה, אז מתנות לאביונים זה ביום שישי בבוקר. אז קוראים את המגילה בלילה ובבוקר, הסיום התענית, הגבאי רשם, מתי? שש הוא כתב שמנחה כאן בשבע ועשרה, וסיום הצום בשמונה ועשרה, וקריאת המגילה כתב שמונה ועשרה. אז מה יעשה בסכן החזן? לא ישתה, לא יאכל? אז אנחנו נעשה לו הנחה. לא נעשה בשמונה ועשרה, אנחנו נתחיל לשיר. בשש ועשרה, כן, שש ועשרה אנחנו נתחיל לשיר. אז החזן יצא החוצה, יש כוסה, כס קפה, ויאכל עוגה, לא יאכל קילו, יאכל, ולא יש שערק, ולא קוניאק, רק כוסה, כוס קפה, שבע חוץ, ואנחנו, בציבור, אדם רוצה לשתות, גם כן ישתה,
אבל לא חייבים לשתות. החזן מותר לו, יכול לשתות את הדבר הזה. ואנחנו נהגנו פה מנהג טוב, שבשמונה וחצי, 8:20, עושים עוד מניין. כאן, במקום הזה, יש אנשים שבשעות האלה עובדים בחנות, מוכרים, זה הזמן למכור. אז הם באים לבניין שני, וגם הזדמנות שהבעלים לכו הביתה, והנשים תבונה, באות לכאן נשים, ברוך השם, לשמוע קראת מגילה פעם שנייה, זה דבר חשוב מאוד, מפני שגם אישה חגבת בשמעת המגילה. הגמרא אומרת ככה, כל עלמא אלבד כל עלמא מגילה בשבת לקרנן, מה הייתה, מה יש, למה לא קוראים? אז הגמרא אומרת, אמר רבה, הכל חייבים בקריאת המגילה, ואין הכל בקיאים לקרוא את המגילה. גזרה שמי יטלטלנה בידו וילך את הלבקי ללמוד ויעברנה 4 עמוד בשוט הרבים. והיינו טעמה דשופר והיינו טעמה דלולב. בשביל אחד מחילה, טמבל, שהוא מבולבל, יטלטל את הזה, אנחנו צריכים כולנו לעשות מהפכה? אלא מתוך ההתלהבות שלה, של המצווה, אז האדם לא שם לב, התלהב. שואלים הצופות, אז גם אם יחול ברית מילה בשבת, איך אנחנו עושים ברית מילה בשבת? הלא יביאו את הסכין, את החבושת, את הטלטלו. אז אומרים הצופות, ברית מילה נחרטו עליה יג בריתות. זה משהו מיוחד. ועוד, בברית מילה, לא כולם חייבים. אבי הבן חייב, והמוהל חייב. אם יראו שאבי הבן או המוהל מטלטלים, שבת, יעירו לו. אז לכן, בברית מילה, שני, יש את הדבר הזה כולו. ועוד דבר, למה לא קוראים מגילה בשבת? עיניהם של עניים תלויים במתנות לאביונים. הלא כשקוראים את המגילה, נותנים כסף לעניים. אבל שזה בשבת אין כסף, לא יתנו לו, מה יתנו לו? אז זה לא מועיל. לכן דחו, הקלימו את זה ליום שישי. ואז נותנים את המנות לעניים. לפעמים, באים לכאן בליל פורים, זה אומר, הוא מחלק כסף לעניים, זה לא מועיל שום דבר. ביום. אבל אפשר לתת לו, ותראה, אני נותן לך את הכסף הזה בפיקדון אצלך, עד מחר בבוקר ב9. מחר בבוקר ב9, אתה תתן לעניים. אז זה כבר דבר כזה לעשות, זה כבר בסדר. השאלה היא, אנחנו למעשה מקדימים לקרוא את המגילה בי"ד, אנחנו ירושלמים. האם זה נקרא בזמנה או לא? מקדימים, אין מה לעשות, מקדימים. לאחרת אנחנו לא יכולים, כתוב לא יעבור. כתוב בגמרא, שמגילה נקראת ויד א' ויד ב', הגמרא אומרת, זה אמא בתת זין וגם ביוד זין, אז הגמרא אמר ולא יעבור כתיב. אז יש עדות שהם צדיקים, כל יום חפשים לא לומר וידוי.
כיוון שהגמרא אמרה, ואם התת זין ויוד זין, אז על ואימא הזאת הם אומרים, לא אומרים בידוי. הגמרא אומרת, אולי, אז כבר מנטלים את הדבר הזה כולו. עכשיו ככה, ביום שישי אנחנו קוראים את המגילה ומתנות ליוונים ביום. ביום שבת אנחנו קוראים את הפרשה וגם אנחנו אומרים על הניסים. ביום ראשון אנחנו עושים סעודת פורים וגם משלוח מנות איש לרעהו. היה הרב רבי לוי בן חביב עליו השלום, הרלב"ח, היה אומר, לא, בשבת עשות סעודה, בשבת משלוח מנות. ומשמע גם ככה סבר הגאון מבינה. זה טוב אם אדם יש לו שכן בבניין שיכול לשלוח לו אותה משלוח מנות, אין בעיה של טלטול בשבת בדבר הזה. ולמה לא עושים סעודה ביום שבת? בלב הכי משעות אתה אוכל, מה אתה רוצה? אומר מהרב בן חביב, תשיב בשבת עוד משהו, תאכל עוד משהו, וכדי שתצא איזה חובה גם לפי אותה ספרה שאומרת שבשבת חייבים סעודה. ותתן לשכן אחד בשלוח מנות, וכדי תצא את זה חובה. אבל העיקר העיקרים זה ביום ראשון. אומרים שפעם אחת בא איזה אחד גוי שאל את היהודי את רב אחד, אמר לו, תשמע, אתם היהודים מתחילים לסעוד סעודת פורים אחר הצהריים, אנחנו שהם מקובלים בבוקר אחר התפילה אוכלים, בפרט השנה שהם שישי מוקדם, אבל למה אתם בפורים אתם עושים אחר הצהריים וממשיכים עד הלילה? אמר לו, ומה אכפת לך? אמר, לא אתם עושים ככה. אמר, גם אני אשאל אותך, אתם מתלחם אצל הגויים היום חג הלילה, אז למה אתם בחג המולד שלכם מתחילים מליל מהלילה? אבל מה אתה שואל אותו? אני לא, יש לך תשובה. מי שנתן את החג זה הוא הקובע. לכם היהודי נתן את החג, אז לכן אתם מתחילים מהלילה. לנו המן נתן את החג, לכן אנחנו ממשיכים אותו עד מוצאי, כמו הגויים. אבל לזה דרך לדחות אותו. השאלה היא כזאת, בזמן שאנחנו קוראים היום את המגילה ביודלת, זה נקרא זמנה או לא זמנה? מה נפקמינה? אם יחיד יכול לברך. אם זה זמנה, יחיד יכול לברך. אם זה לא זמנה, היחיד לא יכול לברך. אומר רש"י, אנשי כנסת הגדולה, בזמן שקבעו את פורים לקבוע אותו כיום לקרוא מגילה וכל הדינים הקשורים עם זה, הם ידעו שיחול בשבת, ואמרו להקדים את זה ליום שישי, וזה זמנה. אז ממנה היחיד יכול לברך. בלב אחי, הרב מעשה ניסים עליו השלום, הרב עושים חלורי עליו השלום, אז הוא כתב כאן בספרו, כתב הרב טור ברקת, על פי סודם של דברים, שהנכון לעשות הסעודה בי"ז ולא בשבת. קיבלו דרבה מיניה. ובני קרחים
אם חל תטווה בשבת, קוראים ביום שישי בעשרה. וילה כעשרה, יפעם בלא ברכה. כך אומר פרי חדש ושולחן גבוה. אומר, אבל, הננסי וירלן, דמצאו לברוכי אפילו ביחיד, והכי צריך לעשות. כותב הרב עליו השלום, שככה גם יחיד יכול לקרוא את המגילה עם ברכה. ברכה הכוונה, ברכה מתחילה וגם ברכה, גם ברכה בסוף. אחר כך יש לו עוד שאלה, הוא לא ראה את חזון איש. הברכי יוסף אומר, אם יש עיר מסופקת וקורה יומיים, מי שסמוך לה לא קורה יומיים. עיר שקורה ביוד דלת, הסמוך קורה ביוד דלת. עיר שסמוך בתדבר, הסמוך תדבר. ספק לא. כך אומר הרב ברכי יוסף. אומר החזון איש, לא. אז אמרו לו, אני אמרתי לו, מחילה, יפו היא מסופקת מוקפת חומה. תל אביב סמוכה ליפו. בני ברק היום סמוכה לתל אביב. פתח תקווה היום סמוכה לבני ברק. אז כולכם תעשו יומיים. אומר כן. כן. אז דעו, מי שסובר כחזון איש, צריך לו יומיים. אז יומיים לאכול, לא אכפת להם. יומיים לשתות, לא אכפת להם. יומיים מצאות לאביונים, לא אכפת. אבל יומיים להשתכר, זה קצת בעיה. איך אמר פעם אחת, כתוב, שאדם צריך לשתות, עד לא ידע, בין ברוך לבין ארור. אז הרמב"ם אומר עד בלו בכלל. אז היה אומר אחד, אומר מותר להגיד ככה, פירוש יפה. אומר, העשירים אומרים, ארור המן, מחשבו וזכרו המן. בגללו אנחנו צריכים לתת כסף לאנשים ביום פורים. העניים אומרים, ברוך מרדכי, זה שעשה שיתנו לנו כסף, זה ברוך מרדכי, זה דבר חשוב מאוד. אני שמעתי פעם, היה אחד, שהיה גומר להתפלל כל בוקר, לפני עלינו לשבח, היה מקפל את הטלית שלו ואת התפילין. הוא היה עשיר גדול. ביום פורים, אחרי שגמר, התפלל, נשאר עם טלית, עם תפילין, והתחיל לקחת חוק לישראל, ללמוד. באו עניים לבית שלו, גברת דפה בעלה, לא פה, בבית כנסת. הולכים לבית כנסת, דופקים, עולמת חוק לישראל. הלכו לרב, מה נעשה? אמר לו, הוא בא, דופק בדלת, לא עונה לו. אומר לו, לא שמע, שאני פתיר לשמור את הדלת. נכנס, אותו מעוטר תפילין, לטלית, לומד. אמר לו, עכשיו הזמן לשבת על יד קערה של כסף ולחלק לעניים, לא לשבת ללמוד תורה. אם אתה כל יום יושב ללמוד תורה, בסדר. עכשיו נחלק, היה סערה אומר לך ללמוד תורה. אנחנו נהגנו פה כל שנה. אחרי התפילה בבוקר, לוקחים שולחן ערוך או בן איש חי, הלכות פסח. מתחילים לגלם, כתוב בהלכה, 30 יום לפני פסח, אז מתחילים ללמוד הלכות פסח. התתווה זה 30 יום לפני פסח. אז אנחנו, אבל מה, אנחנו זרים שהעוגות לא יפלו בספר, אלא שלא יהיה פרורים בתוך הספר. הייתי, יש לי בבית ספר של רק מגן אברהם ותורי זהב, קטן. ופעם באמצע השנה היה לי בעיה עם ההלכה
هاج علا بدل متى تف نون ألف بأخذ بيسح. فأنا فتحت يبوب عيانتي. في بيسح أمرتي واي ولاي أخلتي لحم أو عقا ונפל לי בתוך הספר הזה, אז פוררתי את הספר עמוד עמוד לבדוק אותו, ואחר כך הדבקתי אותו, אז בחלק ג' שלי פעם תראו בבית, הוא כולו מודבק. אז יום אחד אני אומר שספר, היום ברוך השם, יש מחזור לשבועות, מחזור לפסח, מחזור לסוכות. מקודם היה מחזור אחד, סוכות, שבועות ופסח. ברכת המזון הייתה בגדה. אז בליל סוכות, מי שם לב על פסח? היה פרורים נופלים בתוך ה... צריך לבדוק את הספר הזה. או אם אדם יש לברכונים, שכל השנה כולה על החמת, אם החמת ישים את זה. אז אמרתי, צריכים לבדוק את הדפים. אמר לי אחד, דם נכבד, אמר לי, מה הרב אומר? מי יאכל מה שיש? אין דבר כזה, לא אוכלים. מי אמרתם יאכלו פרורים? טוב. אז היינו מלמדים, הביאו בסקוויטים, מלוחים עם סומסום. לא יודע, גם היום יש? אדם יש? בסקוויטים קטנים כאלה עם סומסום. אז... באמצע השיעור חלקו, ונפר סומסום אחד בספר. אז אותו אדם, ראיתי שהוא שם את האצבע שלו בפה, מרטיב אותה, ורוצה לגוע בסומסום ככה. מה אתה עושה אני אמשר אותו? אומר, כלום. אומר, למה האצבע שלך רטובה? אומר, אני אגיד לך, אתה הרטבת את זה בלי מחשבה, ועדי יכול תעשו שום. אז תלמד, אתה צריך לבדוק ספרים שלך, עמוד עמוד, צריך לבדוק אותם בדבר הזה. זה היה עליו השלום, החכם מנשה שלו, היה אומר שיום אחד בפורים, שאלו אותי בן ישחי, תגיד לנו איזה סיפור, איזה בדיחה ככה, יפה. אמר, אני אגיד לכם, היה מסכן איזה יהודי אחד, בא רשע מרושע אחד גוי, אמר לו, תראה, אני, יש לי חמור, חמור הזה הוא חמור אצילי, אני רוצה שתלמד אותו לקרוא, אם לא, אני ארג אותך. חמור לקרוא, אמר, אתה תביא את החמור. אמר, מה תעשה? אמר, במשך חודש, או הגוי הזה ימות, או החמור ימות. טוב, אבל לא זה מת ולא זה מת. מה עשה היהודי הזה? הרעיב את החמור. הרעיב אותו. יום, יומיים. אחרי יומיים, לקח ספר, שם פה חיטה. حاجة عود داف عود حتة عود داف عود حتة حمور رعيب أخلت حتة عود مدفدف لا أخل مدفدف لا أخل مدفدف لا أخل طو حري حودش با الجوية زي نو اللي ما تحت حمور اللي مو ذكي اللي ما تي طو إيش بنت كلام رأوت هذا الدوار هذا هذا אבל הפעם הביא לו את הספר בלי כלום. אז הוא פותח ככה לחמור, חמור. עושה ככה, מחפר. אתה רואה איך שהוא למד, אתה רואה איך שהוא למד, אתה רואה? לימדתי אותו ללמוד. אתה רואה? מחפש את החטא לאכול אותה. אז אני חוזר היום. כל ספר שהיה על השולחן, יש חשש שנדבק בו פרורי חמת, היום ברוך השם יש הרבה ספרים, לשמור את זה עם החמת, והיה פעם, תמיד אני רגיל לספר, הייתי באיזה חתונה,
התורה לא של המודרנים של היום שזורקים ניירות, אלא חתונה שזורקים חיטים. חיטם. אז אני עומד עם הכובע הזה, זרקו עליי. נכנסת לי חיטה פה. אז אני מוציא את זה. עוד מקבל עוד מכות, עוד חיטים. אבל אני מוציא. אז על ידי היה אדמור אחד. ואני אומר לו, אדוני, גם עליך זורקים חיטים, ובשריים שלך יקרסו חיטים. מה עשה לי ככה? אמרתי לו, בפסח צריך לבדוק. עשה לי, בליל פסח, הוא יושב ואומר, מתחיל להגיד, הלאה, מה עניין, התחלו, אבל תנת, נדנד, חיטה על השולחן. רבנית, מה זה? חיטה. לא יודעת. טוב, ממשיך, עוד מתנענע, עוד חיטה נופלת. אז הוא אמר, זה הכללה של הרב אליהו. אדמור, באו החסידים שלו בליל פסח, לחדר שלי, לבית שלי, עשרה, לא מלכה חבלה, חזו חנירה, עשרה. מה, נעשית לרב שלנו? מה עשית לרב שלכם? זהו, תגידו לו שיקח את השרמל, ישים אותו עם חמץ, יש לו שם עוד חדים, ישים את זה מיד עם החמץ, ייזהר בדבר הזה כולו. אז אומרת, דוגמה כמה שאדם צריך להיזהר. אני פעם קיבלתי בט"ו בשבט מאדם שהיה לו בר מצווה הזמנה. אז הוא שם לי בתוך ההזמנה הדביק שיבולת. לכולם ככה, עושים היום, עושים את זה ליופי. אני לקחתי את זה ושמתי את זה עם הנר של ערב פסח, שאני בודק בו את החמץ. אמרו לי בבית, מה אתה עושה? אמרתי, יש לי חשבון. אז אני יומיים לפני פסח מכין את הנר, צלצלתי לאותו אדם בר מצווה, אמרתי, תגיד לי, יש לך רשימה למי הזמנת לבר מצווה של הבן שלך? כן, אנחנו מסודרים, יש לי רשימה וכל. אמרתי לו, אז לכל אלה ששלחת ההזמנה, תגיד להם שיבערו את השיבורת של סבתא בתוך ההזמנה. הוא אומר, לא עלה על דעתי. אז אני מטוב שבועת כבר עלה על דעתי, לא בא לך את הדבר הזה כולו. יש לרב שזה חמת שאלה, יש חיטים מורעלות. חוץ עם כבודכם, אם יש אכברים, אז הם לוקחים את החיטה הזאת, מרעילים את זה, והאכברים הולכים מתים. אז הוא שואל, הרב זחמד, מותר להשאיר את החיטים האלה בפסח בבית? מורעל, מי יוכל? אז הוא כותב, אתה ניחה לך הרעל הזה, בעד שהאכברים יאכלו וימותו. אז אתה אח שווה, אז אסור לך. עד כדי כך הדבר הזה. אבל יש משהו מעניין. אם אדם יש לו, למשל נגיד דוגמה, האישה לשה בצק, ובא ילד, דפק על הבצק, ועף עד חד בצק ותקרה. אישה לשה בצק, ונפל לה לבור חדכת בצק. אז זה שלבור, הבעלה לא חייב לרדת לבור ולבדוק. אבל זה שבתקרה חייב לבדוק. למה? בתקרה התייבש הלחם הזה, הבצק הזה, יפולו על האוכל. ועל כן צריך לבדוק. אותו דבר, יש אנשים, יש להם בבית קולט עדים. קולט משלים וקולט עדים. אז אני אומר לאנשים, תקחו סיר מים הכי גדול שיש לכם בבית. ותחממו בו את המים, תרתיחו מים. עד שיעלו עדים. ותיקח סולם ותיגע
בקולט עדים. אם היה תולדת בזה, אז זה חמץ. אז לכן אתה בפסח חייב או לצבוע את זה, או לצפות את זה בנייר כסף. אותו דבר, אדם בבית שלו, יש לו גז, ואז יש לו ארון. אז אדם צריך באמצע עכשיו לבדוק, כשאשתו מבשלת, אם שישים ידו מתחת לארון, יראה אם יד צולדת. אם יד צולדת, אז זה בלע. בלע, נניח, למשל, בשלו איטריות, המים של איטריות בלע. אחר בפסח, עדים יעלו למעלה, ירוד לראות את הטיפות האלה. אז צריך לבדוק אם זה מגיע יד צולדת בו או לא, או לא צולדת בו. אדם צריך לקחת, לעשה חשבון לעצמו, איזה מקומות, לא כתוב, כל מקום של גנים להכניס בו חמץ, זה היה פעם מעשה שהיה. היה רב אחד, הייתה לו בת שאוהבת לאכול. אוהבת לאכול. אז היא ראתה בערב ערב פסח, שלקחים את החמץ ושורפים, אז אחר כמה עוגויות, בשקוויטים, וחיבה. איפה שמה את זה? תחת הקרית שלה. אז טוב, אבא מחפש, עושה את כל בודק, לא עלה על דעתו לחפש תחת הקרית שלה, של הבת שלו. בליל פסח, אז מוצאים כולם, אז הוא הולך את הקרית, מוצאה את הבשקוויטים לאכול. מה זה? אומרת, זהו, בסדר. בסדר, מה זה בסדר? אמר, זה חמד, אסור. אמרת, לא, אני שמרתי את זה. אז זה מחוסר הדעה. אנחנו כשאומרים את ה... אומרים, קר חמרה די, חזיתי ודלה חזיתי, די ביארתי ולא ביארתי, ליבתי וליבה כעפרה דהרעה. לא אומרים ליבתי וליבה הפקר. יש עדות שאומרים ליבתי הפקר. אנחנו אומרים ליבתי וליבה כעפרה דהרעה. למה אומרים כעפרה דהרעה? כעפר. כתוב שפעם רבן גמליאל היה בספינה, והביאו לו תרנגולת. אמרו, תשחט ותאכל. אמר, מה נעשה עם כיסוי אדם? צריך לשים עפר למטה ועפר למעלה. איפה בספינה יש עפר? לקח דינר של זהב, גרד אותו, שחק אותו, שם חציו למטה על הספינה, שחט את העוף, וכיסה אותו בדינר של זהב. למה? כתוב, ועפרות זהב לא. הזהב נעשה מעפר. אז יש, לכן אומרים, ליטי בליבלי כעפרה דערעה, לא עפר של זהב. שחשוב, אלא כמו חפר הארץ, שזה לא חשוב מאוד. בשנים וצפות, אנחנו אומרים, כל יום, בנפשי כעפר, לכל תהיה. מה אתה רוצה, שדרכו עליך כמו עפר? בנפשי כעפר, לכל תהיה? אומרים וצפות, אין דבר שמתקיים בעולם כמו עפר. אבנים, בתים, אחרי כמה שנים, נהפכים לעפר, עפר הכי קיים, ונפשי כעפר, כמו שעפר קיים הרבה זמן, גם כך אני אשאר קיים עוד הרבה זמן. יש לו לרב ונשחי בתורה לשמה שאלה. אחד גר בארץ, ויש לו חבר באמריקה. הלך לדואר, אמר, אפשר לשלוח בדואר אוויר חבילה? יגיע תוך 24 שעות? כן. אז הוא שלח פה לפני פורים את המשלוח מנות לחבר שלו באמריקה. וחבר שלו קיבל את זה באמריקה ביום פורים שלו. אומר, הולכים לפי המשלח או לפי המקבל.
אם נאמר לפי המקבל, הוא קיבל בזמן. אם הולכים לפי המשלח, אני שלחתי לפני הזמן. אז זה לא. אז הוא דן בזה, הוא הביא את המחלוקת, למה חכמים, למה אשר כנסת הגדולה תקנו משלוח מנות? האם בשביל להרבות אהבה ואחווה, או בשביל שיוכל? אז אם בשביל שיהיה לו מה לאכול, מה מחפת לו מתי שלחתי? העקר קיבל את זה. אבל אם בשביל להרבות אהבה ואחווה, אהבה ואחווה שמגשים לי היום, לא לפני כן, זה יותר מכובד מאשר הדבר הזה כולו. אז הוא מביא את המחלוקת בין המנות הלוי לבין הזה. מנות הלוי, רבי שלמה לקבץ עליו השלום, בעל לחדודי. הוא התארס עם בחורה שאבא שלה עשיר גדול. היה מנהג שבפורים שולחים משלוח מנות, תכשיטים יפים. אין לו, לא היה לו. אז הוא כתב פירוש על המגילה של מנות הלוי. ועטף את זה ושלח את זה לקלה שלו. הקלה קיבלה, שתקה. אבא שלה עשיר, קיבלתי מתנה. מה קיבלת? תראי לי. אמרת, לא, זה משהו אישי. לא, תראי לי. אז לקח את זה מידה. מה רואה? מה כתוב? התרגיז. אמר, עכשיו אני הולך ל... מרן השייח, למרן בית יוסף, לבטל את האירוסין. מה זה? ככה שולחים מקלה? אז הלך למרן השייח, עליו השלום. אמר, תביא נראה מה זה? תביא נראה. אז הוא ראה את זה. אמר, איזה יופי, איזה פירוש יפה, איזה משהו, תחיל לעשות לו ככה, תחיל להתלהב, זה יקר מאוד. אבל לו, כנראה אתה הרב, אני אלך למרן בית יוסף, הלך למרן בית יוסף, אמר, תראה מרן, השייח ראה את זה, התפעל, נראה מה זה, מראה איזה פירוש יפה, כמה פירושים על זה, זה יופי, תחיל לשבח. אז אמרו, שלח הם כאן דבר חשוב, אבל זה משלוח מנות לספר, זה לא מועיל, זה לקלה שלו טוב, אבל משלוח מנות זה לשלוח אוכל, ממש אוכל לאכול, לא שייך בדבר הזה, יותר מזה. אומר הרמב״ם, כתבתי, אני חושב שהזכרתי את זה פה, כן, אומר הרמב"ם, צריך לשלוח שני מנות של בשר, דגים, או שאר מיני מאכל. יעני לא סוכריות, לא טופי, לא שוקולד. אוכל. אם נאמר כל הטעם כולו משלוח מנות ושאירו בעד שיהיה לו לאכול, מה יאכל שוקולד? מה יצביע בשוקולד? ועוד דבר, אמר, יש שאלה אם משקה בכלל אכילה. ישלח לו שתי מנות, אוכל ובקבוק יין. האם זה נקרא שתי מנות או מנה אחת? אומר רבי שחי, אם שם את שתי המנות בצלחת אחת. האם זה נקרא מנה אחת או שתי מנות? יש היום צלחות חד פעמיות שמחולקות. שמים פה אורז, פה תפוח אדמה, פה זה. אז אם אדם ישלח בצלחת כזו, זה נקרא מנה אחת, זה צלחת אחת. צריך שתי צלחות, ככה, נפרדות. נעשה זה זה. איך אמר אחד המפרשים, למה שולחים משלוח מנות, שתי מנות, ואיש אחד, זה מפני שאסתר היה בפסח, היא לא יכולה לאכול מצות. לא יכולה לאכול חזיר. אז נתנה מנה אחת להמן, מנה אחת לאחשוורוש, והמלצר הביא לה מנה אחת לה. אז היא אמרה, יש לי בטן, כבד, אמן, אמן, קח, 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 קח את המנה.
هذول كح شمنوت مش كح منوت إيش داري عيو حشروا شمات تنيري لما تنتنت له مش نعمل يجتمع عصيم بين الخيم إذا كنت يجتمع عصيم بين الخيم إيه تحل كبار لحشود ما بحسبوتها إلا بالليلة تحل أجيد مي لما لو مسبرم لي لما لو أمرم لي لما لو لما كل ذي لسكوم هيروشالمين ביום שישי קוראים מגילה הלילה ביום ומתנות לאביונים ביום. אם אדם לא ירצה לתת לאביוני ולא מוצא אותו, לא בא באותו יום, הוא אומר, מה אני אבוא אליך על יעקב? תנו לי, מדע, 10 שקלים. אני אלך לרחביה שם נותנים דולרים ולמה, או כסף גדול יותר. אז פה אנחנו לא מוצאים, את העניים לא מוצאים אותם. האדם יכול להפריש, יאמר לחברו, תראה, אני מזכה את זה לעני. כך אתה תקביע את זה בשבילו. זה תעני ניתן לו. לא היום אחר, הכי טוב היום. אבל תשמחו שהיום באים לכאן, את הכנסיות באים לכאן, גם בלילה וגם ביום, וסובבים לקבל. תבוא עליהם ברכת טוב. סעודת פורים, לדעתו של של המקובלים בבוקר. ויש שעושים את זה אחר הצהריים. אבל השנה הירושלמים לא יכולים לעשות את זה. אם נאמר שסעודת פורים להחמיר ביום שישי, לא יכולים לעשות. אבל הירושלמים עושים את זה ביום ראשון, את הסעודה של פורים. היום יש ניידות. ירושלים נוסעת תל אביב, תל אביב היא באה לירושלים, אחד נוסע לרמות, אחד לארנוב, נוסעים. אתה, לפני שאתה נוסע, תלך לרב, תשאל אותו, אסע או לא אסע? אתה ביום חמישי תשאל. אני ביום שישי, אני יכול ללכת לפה, יכול ללכת לפה, יכול לחזור, מה קובע? הלילה קובע, היום קובע, מה שאני אוכל קובע, איפה שאני ישן קובע. יש בזה הרבה חילוקי דעות, לכן לא ינדוד עד שישאל רב מה אני עושה בנדידה הזאת. הספרדים בלילה מברכים שיחיינו. חוץ מאשר מברכים על מקרא מגילה, שעשתה ניסים, מברכים שיחיינו. ביום אנחנו לא מברכים שיחיינו. אחינו האשכנזים מברכים גם בלילה וגם בבוקר שיחיינו. פעמיים מברכים שיחיינו. אומר הלחם משנה, למה אנחנו לא מברכים פעמיים שיחיינו? אומר, כמו בסוכות, אנחנו בליל סוכות, מברכים בסוכה שחיינו בלילה. בבוקר לא מברכים שחיינו. אבל, אחינו האשכנזים אומרים, זה שתי מצוות. יש מצווה לקרוא בלילה, ויש מצווה לקרוא ביום. בלילה תברך שחיינו, וביום גם כן תברך שחיינו. פעמיים. אם אדם קם מאוחר, ברוך השם, פה עשו ביום פורים 3 מניינים. הגבאים שלנו עשו 3 מניינים. האדם הזה קם אחרי המניין השלישי. הלך לשטיבלך וגבעת שאול. בחצרה, למשל, שם מברכים שחיינו בבוקר. אז זה, יש הפסק בין על מקרא מגילה, לבין היבי בימי אחשוורוש. אז הפסק, מה יעשה האדם? אחרי שברכים על מקרא מגילה שעשה ניסים, לפני שהוא יגיד שחיינו, אתה תגיד בעל פה, היבי בימי אחשוורוש. התחלת. אם קרא מקצת בעל פה, יצא ידי חובה.
فكمان هو بعرف يجد حاجة زي يعني أمين حاجة إمتى شو بايا أتى شئلة لنضع بيودا בליל יודלת היו קוראים את המגילה, ובחוץ לארץ עננים, גם בפסח עננים, גם בסוכות עננים. מה אמרו? באמצע קריאת המגילה אין ענן, יש לבנה. הייתה לו שאלה, אם יפסיקו באמצע קריאת המגילה יפסיקו ויצאו החוצה לברך על הלבנה, מדין תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם, או זה להפך, לעזוב כל הקהל, לעזוב את הקהל, ילכו החוצה. אז הוא אמר שבקעת הלבנה, וכמה שהיא תדירה, אז... אבל חורקים עליו. למה? מרן כתב כך, אין אבלות בפורים כדברי קבלה, כדברי תורה. נכון, זה לא כתוב בתורה פורים, יש רק רמזים, מורדרור או המים מן התורה מניים, אבל זה דברי קבלה, דברי קבלה כמו דברי תורה, ואין בזה אבלות, והרבה דברים שייך בדבר הזה כולו. אז לכן לא יצא לברך כת לבנה. אז יומה לסני עד שאני אגבור לברך, ואחר כך היה, תמיד אנחנו מספרים את זה על הרב שלום, הרב בקונטריסי חיילי, הרב הרפי עליו השלום. אז הוא היה חודש עננים הרבה, אז אמר איפה יש בארץ מקום? אמרו יש בבית שען, שמה אין עננים, אפשר לברך על הלבנה. ואמרו לו, אפשר לדבר עם בית שען. אמרו, איך תדברו עם בית שען? אמרו, יש טלפון. יש טלפון, אז היו הולכים לדואר המרכזי, שם היו מטלפנים. אז תרצלו, אמרו, כן, יש שם לבנה. טוב, אז הבא, יאללה, בואו ניסע. לקחו עגלה, התחילו לנסוע לבית שען. בדרך, הגיעו למחולה, ראו לבנה. אז אמר, יאללה, נברך פה ונחזור. אמר, לא, אנשי בית שען מחכים לנו. ודייחו לנו סעודה, אכלו לנו משהו. אנחנו נאכזב אותם, ניסע עד לבית שען, לא נברך פה, עד שמה ניסע, ונברך וכדי שלא נאכזב אותם. כל כך היה חס על הדבר הזה כולו. הוא, כשנהיג את תעני דיבור, אז הוא כותב בספרו, ולא יחלקו לא עוגות ולא קפה, רק באשר תמי מדרך. למה? שאשר תמי מדרך, כולם מדעים דבע על פה. אז זה אפשר באמצע לשתות או לאכול, לעשות בדבר הזה כולו. היה לי פעם אישה אחת נשואה לבן ישיבה, ואימא של הבחור הזה הייתה אישה פשוטה. אז אומרת אשתו של האברך, אימא שלך צריכה לשלוח לי בהתחלה. אנחנו, אתה אברך, אתה מחכם. האם שאומרת, לא יופי, היא צריכה לשלוח לי בהתחלה. אני חמתה, אני ככה, אני ככה. מסכן האברך בין הפטיש ובין הסדן. בא שאל אותי, אמר, תגידי, אמא שלך יודעת ללמוד קרוא גמרא? אמר, כן. הראיתי לו גמרא כתוב שהקטן שולח לגדול. אז זאת אומרת שאשתו צריכה לשלוח לחמוד. מה... הקלם, ואומרת, מה בתחיל לצעוק? ותראה, גמרא אחרת שגדול שולח לקטן. כתוב, שלחו לרבי שעיה, שלח לרבי יהודה נשיאה. היה קטן לגדול. אז לזה אמרתי ככה, זה אמרתי, עקר שיהיה שלום.
אז אמר לי חכה, אבל איך אתה משנה? אמרת לו, גם הגמרא משנה. יש גרסה שלח לרבי יהודה הנשיאה, וגרסה שרבי יהודה הנשיאה שלח לו לרבי הושעיה. מה אתה רוצה ממני? אם יש שתי גרסאות, אז בשביל השלום נעשה שיחרקו להם את הדבר הזה כולו.